לא היה על הסרטון אחרי הסרטון הקודם שהעליתי, כי הסופר בר נמחק לי. איזה כיף. אבל למה לא ברול סטארס, חברים? כן, בוא. רגע, חברים, שנייה צריך לעשות. טוב, חברים, חזרתי. טוב, אז מה קורה, חברים? כאן גיא בסרטון חדש והיום. ברול סטארס, המשחק הכי טוב כרגע בעולם. תראו מה שמתי לי. והכי מוזר בעולם. צריך לקבל כל העולם חצי טריליון נדיר נראה לי, משהו כזה. תראו, אנחנו רק פה, בלוח הזה כאן. לא הבנתי מה הכחול, תסבירו לי. הבנתי שהסגול זה 3 כוכבים, הירוק זה 5, והאדום הכי למעלה 100 כוכבים. כן. אז תגידו לי בתגובות, אוקיי? וכמות הלייקים להיום, לא הגענו פעם קודמת למה שאנחנו רוצים, אז היום זה יהיה 5. סומך עליכם, חברים. אז יאללה, למה שלא נתחיל? רדי. עונים סופיה, האחת בכולה. וואי. וגם התחלתי בעונה של סופיה. במשתמש הטוב שלי, וזה אני אראה לכם.